We are here with Knesset member Yisrael Eichler. This is Jacob Kornel for Yeshiva World News. We are at the Terrace at Tfila. חבר כנסת אייכלר, קודם כל, מה המטרת העצרת הזאת, גם בישראל וגם בחו"ל? קודם כל, מטרת העצרת זה שכל עם ישראל יתאחד ויאמר השם הוא אלוקים. זה התכלס, אמר לה עכשיו הקלויזנבורג רבה, שכל מה שקורה שם זה שטויות, זה לא יעזור להם. הקדוש ברוך הוא רצה שעם ישראל יתאחד ויעשו תפילה ביחד, גם בארץ ישראל וגם פה, וזה מה שעשינו, כמו לך כנסת כל היהודים שהיה בזמן פורים. כמו שהקדוש ברוך הוא ביטל את גזירת המן והחשברוש בימים ההם, כך יהיה לנו נס בזמן הזה ולא יעזור להם שום דבר. אנחנו כולנו מאוחדים במאבק לשמירת התורה, ללכת בדרכי התורה כפי שאנחנו הולכים 3,000 שנה, עברנו את פרעה, עברנו את אומון רושי, עברנו את החשברוש, נעבור גם אותם בקלי קלות. עכשיו היו פה, אמרו כ-50,000 יהודים, בישראל היה כ-500 ו... ומשהו, האם זה נתן את האוס לאיכות של כל היהדות החרדות וגם את כל הזעקה, האם זה עזר משהו ומשהו בקידום החוק או משהו כזה? הגמרא אומרת מסכת מגילה שגדולה שרת הבעל שהחשוורוש חתם להומון יותר מ-48 נביאים ו-7 נביאות. אסור הסטבס של החוק שלהם גרם להתאחדות של עם ישראל בארצות הברית ובארץ ישראל יותר מכל הצדיקים והחסידים שלא יכלו להתכנס יחד. עכשיו כולם התכנסו בחטיב האחס לקדוש ברוך הוא ואמרו שמה ישראל השם הלכם והשם הלכם, וזה הדבר החשוב ביותר. זה לא יעזור להם שום דבר, אנחנו ננצח אותם בעזרת השם, כי אנחנו הולכים לקדוש ברוך הוא. אנחנו יכולנו לסטלין, יכולנו לאחרים, השאלה כמה סבל לעבור עד שננצח אותם, אבל ננצחון בטוח. עכשיו, החוק יבוא להצבעה בשבוע הזה, ושמענו שהאופוזיציה מחרימה את הדיון. האם גם אתה וחבריך ביהדות התורה יחרימו את הדיון ולא ישמיעו כל זעקה בכנסת בשעת הדיון וההצבעות? אני אגיד לך, כשאני חושב רואה את הקהל, הרבבות יהודים פה, וחצי מיליון יהודים בארץ ישראל, שיש להם עוד חצי מיליון ילדים. אז אני חושב שכל הפוליטיקות וכל הדברים האלה שאנחנו צריכים לשחק, זה כמו אלו הסדרנים שצריכים לסדר את הברזלים במעקות ובסטיקרס וכל הדברים, זה כל שטויות. האמת הפנימית היא שהקדוש ברוך הוא שם אותנו בניסיון קשה מאוד, אנחנו בדור קשה מאוד של ניסיון. יש הרבה צעירים שחושבים קצת נחלשים. אז הקדוש ברוך הוא שלח את הומון והחשוורוש ביחד, לאחד את כולנו יחד, וגם אנשים שהם קצת רחוקים, כולם התאחדו סביב התורה, וזו הייתה המטרה וזו התכלית, וכל השאר זה פרטים קטנים. איך אומרים לזה? Details, זה פרטים קטנים. האם יש גם מטרה להסביר גם לתקשורת העולמית, גם לתקשורת האנגלית, גם מה מטרת המחאה, וגם כי הם לא מבינים, אומרים שזה נגד ישראל. החטא הגדול ביותר שאנחנו עשינו כל השנים שלא עשינו פאבליק רליישן לתוירה. כל אחד שיש לו ביזנס הכי קטן עושה פאבליק רליישן. בשביל תורת ישראל אף אחד לא השקיע לפאבליק רליישן. אני חושב שהפעם אנחנו נלמד ונעשה את זה ביחד, ובאמת צריך לצאת לעולם ולהסביר שאנחנו רוצים לשמור על התורה כי היא חיינו, ואף אחד לא יצליח לעשות לנו התנתקות מהתורה. זה סך הכל. לא, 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 לא